שמי ניר ארז, אני נגן טרומבון ראשי בתזמורת הפילהרמונית הישראלית. תזמורת התקבלתי כשהייתי בן 19, כשהייתי בסוף השנה השנייה שלי בתזמורת צה"ל. זאת הייתה הרגשה מדהימה, ירדתי מהבמה וכולנו חיכינו לתוצאות, ואז מי שהיה אז מנהל חבר הנגנים, סטיוארט טיילור, שהיה גם נגן ראשון לפני הרבה שנים, נגן טרומבון ראשון, הזמין אותי לחדר של זובין, ועוד לא ידעתי מה זה אומר, עכשיו אני יודע מה זה אומר כשמזמינים לחדר של זובין אחרי אודיציה. ואמרו לי, כן, באופן מוחלט, פה אחד, התקבלת לתזמורת, כל הכבוד. אני ככה אמרתי, אוקיי, תודה, יצאתי מהחדר, ולא הבנתי כמה זה הולך לשנות לי את החיים. זה פשוט היה רגע שבו אני, שנחצו חיי לשניים. לתזמורת התקבלתי בגיל 19 כנגן יוטיליטי, זה נגן רב תכליתי כזה שמנגן גם ראשון, גם שני, גם בס כשצריך. זה היה גם חצי משרה, זה הייתה איזו משרה כזאת שהתחלתי עוד בזמן הצבא. ובאותו זמן למדתי עם הנגן הראשון, דאז דניאלה מורנדיני, בחור איטלקי שבא אז לנגן פה, ואחרי 3 שנים עזב את התזמורת. ובעצם משנתי הרביעית אני משמש כנגן ראשון בפועל. כחייל כמובן הייתי מגיע לחזרות על מדים. וכל יצירה הייתה חדשה בשבילי, והייתי מתכונן בבית והכל, ועדיין כשהייתי מגיע לחזרות, אז אנשים היו מתייחסים אליי כאחד משלהם, למרות שהם ניגנו את הסימפוניה הזאת 30 פעם, וכל אחד שם יש לו ותק של 40 שנה, 30 שנה, אנשים שהייתי בקבוצה, וזה היה פשוט מדהים לדעת שפה רק הנגינה שלי היא מה שקובע. לא הגיל, לא מאיפה שאני מגיע, ולא איפה שלמדתי או לא למדתי. אני גדלתי בעיר לוד, והתחלתי לנגן בטרומבון בגיל 10, למעשה כחלק מפרויקט בית ספרי של לימוד כלי נשיפה, שבלוד מנוהל על ידי נחמן יריב, באותו זמן הוא היה מנהל של תזמורת נוער במשך 40 שנה ועשה עבודה מדהימה. כילד בכיתה ה', כל מה שידעתי זה שנותנים לי כלי נגינה, ואני מתחיל לנגן, לא ידעתי אפילו מה זה מוזיקה, לא ידעתי לקרוא תווים, לא הכרתי את הכלי הזה או מוזיקה קלאסית בכלל, אבל זה היה מין סוג של... של עניין חברתי, גם סוג של חוג שכל החברים שלי היו, וככה בשכונה היינו, אפילו עם השניים, שלושה צלילים שאנחנו מכירים, עשינו, המצאנו מרשים, עשינו צעדות כאלה. טל בן ראי, שכן טוב שלי, חבר מהגן, התחיל איתי באותו יום את הלימודי טרומבון. ועכשיו הוא יושב לידי בתזמורת כל ערב, נגן טרומבון גם. כנגן טרומבון אני מנסה הרבה פעמים להביא את עצמי למחשבה שאני בעצם זמר טרומבון, לא נגן טרומבון. אני לא נותן לכלי להפוך את המוזיקה שלי למשהו שהוא יכול להיות הרבה יותר נשגב מזה. אז כן, לכלי יש הרבה מגבלות טכניות, והוא לא יכול לנגן מאוד מהר, והוא לא יכול לנגן את כל הדברים, המנגינות שחצוצרה מנגנת או שכינור מנגן, אבל אני מרגיש שגם בצליל האחד הבודד שאני נותן בתוך התזמורת, אני יכול להוסיף הרבה יופי. ולדעתי קורלים בטרומבון או אקורדים מכוונים בטרומבון זה הדבר הכי יפה שיש. אם היה לי שיעור אחד להעביר למישהו, או מסר אחד להעביר לתלמיד, פעם ראשונה שאני פוגש אותו, הייתי קודם כל מעודד אותו למצוא את הקול האישי שלו, את ה... לא רק מה הקול הפנימי שלך אומר, אלא גם איך הוא נשמע. לנסות כמה שיותר לשיר את המוזיקה. כל האספקטים הטכניים שאנחנו כל הזמן נורא עסוקים איתם, הם רק כלי בשביל לבטא את עצמנו טוב יותר מוזיקלי. ככה אני מאמין, ככה חונכתי וככה אני רוצה להעביר הלאה. בשנה וחצי האחרונות התחלתי לתרגל יוגה באופן מאוד מסור, כמעט יומיומי, גם עם מורה שנקרא גיא שימשי, וגם דרך ספרים של מורה מאוד מאוד מפורסם ליוגה שקוראים לו איינגר. אם הייתי אומר שיש משהו שמקדם אותי כל יום, גם בנגינה וגם בהוראה וגם בחברות ובזוגיות, זה הדברים שאני לומד דרך היוגה, שזה 4 אלמנטים של גמישות, של יציבות, של עוצמה, של הקשבה. שמלווים אותי תמיד, אי אפשר אחד בלי השני. אז זה נותן לי המון איזון והמון אנרגיה חדשה להתמודד עם דברים חדשים.